תגיד, 2,000 שקל, אתה אוכל את הנזלת שלך מול כל הבית ספר? איך? אתה סתם אומר. נטע? מה? 2,000 שקל, אתה אוכל את הנזלת שלך מול כל הבית ספר? נראה לך? יש לך, תן השנייה לענות. אם היא רוצה להרוויח פה 2,000 שקל בשביל לאכול נזלת, מה אכפת לך? אה, לא, כן, כאילו, אם היא רוצה, היא יכולה. רגע, את רוצה? איך נראה לך? שתהיו שם בשביל 20,000 שקל, אני עושה את זה. אני אוכל את הנזלת שלי מול כל הבית ספר. שיט, אני לא מאמין. מה, אתה יודע מה אני עושה עם 20,000 שקל? אני עושה בבית שלי אולפן הרבה יותר משוכנן משלך, בקלות. לא, אני הזכרתי שיש לי רופא היום. אתה חולה? כן, אבל אל תגיע, הכתמים האלה זה לא מדבק, הכל בסדר. צחיק מאוד. לא, יש לי באמת תור היום לרופא אור. אז סורי, אבל נראה לי צריך לסגור את הישיבה. בסדר, אנחנו יכולים לחכות אותך פה עד שתחזור, לא נטע? הרופא הוא באפולה. וואו, אפולה? כן. מה אני אעשה? זה רופא מומחה שאני כבר שנים הולך אליו, אז... נטע, רוצה לעשות משהו? מה את צוחקת? מה, סתם חברה הצחיקה אותי. יאללה, נזוז. לא, רוצה לעשות משהו? ברור שאני רוצה, אבל אתה יודע, כבר מאוחר, אני צריכה לשמור על אח שלי וזה. לא, מה אתם קמים עם המלחיצים? נלך כשהוא ילך. האמת שרציתי שתלווה אותי. למה? בגלל אילאי. מאז שילדתי את הסרטון שלו, אני ממש פחדת ממנו. כן, האמת, נראה לי שזה רעיון ממש טוב. טוב, בסדר, נו. אז ביי. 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 חשד? לא. לקח לי מלא זמן כדי לשחרר, הייתי צריכה לעשות את עצמי נכנסת הביתה. בדרך כלל הוא אחלה, היום יש לו יום גרוע. למה? עזבי, אני לא יודע אם הוא רוצה שאני אדבר על זה. וגם אם כן, אז אני ארגיש חרא עם עצמי. יצאתי חבר לא טוב. עוזבת. אז מה בא לך לעשות? מה בא לך? וואי, האמת שממש חם היום, הייתי שמחה להיכנס לבריכה. אבל שיא השמש, וגם ככה אין לי פה בגד ים. בסה. למרות ש... איזה מידת? סליחה. לא, כאילו, אי אפשר לשאול איזה מידת, כי... לא חשוב, את מדיום? מה? לא, את נראית כאילו... מה? מאוד מוגנת מהשמש. ידעתי שהחליפת גלישה הקטנה שלי תתאים לך. חנפן. טוב, אני מקווה שאף אחד בחיים לא יראה אותנו ככה, אבל אני חייבת להגיד שזה פתרון די מדהים. בא לך, כן. שנעבור לצד השני, ככה שאני אוכל לשים את השמשייה ואני לא אצטרך להחזיק אותה. בואי אחריי.